בוקר טוב תלמידים, אנחנו מתגעגעים באמת, אסנת מירי ואני. אנחנו רוצים לעשות שיעור על ירושלים, במסגרת סדנת ירושלים, ואולי בסיור שנקיים, אם תיגמר הקורונה ונוכל לחזור לסיורים, אז זה אחד הסיורים שעומדים על הפרק, מקווה, אתם יודעים, אפשר לדעת שום דבר. בכל מקרה, בשיעור הזה אנחנו רוצים להתחיל אותו עם איזשהו משחק שנקרא אמירות לוויקיפדיה, או נארוויו, זה השם של האתר, ואני רוצה להסביר לכם בעצם איך המשחק עובד, כדוגמה, ואחרי זה אתם תקבלו משימה אחרת כמובן. אז המטרה היא בעצם, קודם כל אני אכניס את השם שלי, נתחיל. המטרה היא בעצם להגיע מהערך 1 לבני גנץ בוויקיפדיה על ידי זה שניכנס לערך ההתחלתי ובכישורים שנמצאים בתוך הערך אנחנו לוחצים ואמורים להגיע ורוצים להגיע תוך כמה שפחות צעדים לערך בני גנץ. זה מאוד מאתגר, יש המון דרכים שיכולות להוביל אתכם לערך היעד, ובסופו של דבר אתם צריכים לעשות כמה שפחות צעדים, לצלם את המסך ולשלוח לנו כשנדע תוך כמה זמן, לא על הערך הזה, זה רק דוגמה. יש גם שאלת משחק, אחרי שצלמו ספרו לנו מקרה בכנסת שקשור לבני גנץ, אתם צריכים לענות גם לשאלה הזאת, ובואו נתחיל את הסיפור. אז אנחנו ב-1, אוקיי, זה אחרי. אנחנו ב-1 ואני עכשיו אומר איך אני יכול להגיע לבני גנץ, איך אני יכול להגיע, אני הולך מסתכל, משהו שיכול לחבר אותי לישראל, המזרח התיכון. טוב, מכיוון שאני מכיר את סין, אז בוא נראה, אני לוחץ על נהר, שזה הנהר השלישי באורכו בעולם, ינגצה שעובר ב-1. אולי זה יוביל אותי לנהרות אחרים. בוא נראה, ינגצה, שם הנהר, מאפיינים. זה קשה, כן? זה קשה, זה לא פשוט. בואו נראה מה יכול דרום אמריקה, נילוס, נילוס, וואלה, הנה, נילוס, הנילוס הוא במצרים, הנילוס הלבן, שמות הנהר, חלקי הנילוס, לים התיכון, אולי יהיה מילים, אם אני אלחץ על הים התיכון, אי אפשר גם ללכת אחורנית, שקשורות לישראל. בוא נראה רגע אם יש משהו שקשור לישראל, השפעתו זה מדברית, חלוקת ימי הנילוס, לא יעזור לי, השקיה, סחרים ומאגר, סואן, טטטה, סודן, גם נאצר, זה לא פשוט כאן, כמו שאתם רואים, פלישה, צמחייה לאורך הנילוס, סוס יאור. בוא נראה ים תיכון, היה שם משהו, רפובליקה אתיופיה, לא יעזור לי, הסתבכתי קצת, יבשת אפריקה, הים התיכון, הים התיכון, איזה מדינות באגן הים התיכון, יש פה את ישראל, חייב להיות את ישראל. אופה, הגעתי לישראל. אש, זה לא הדרך שהלכתי בה מקודם כשבדקתי. ושם המדינה, חגים לאומיים, התנועה הציונית, זאב הרצל, שנות ה-50, שנות ה-60, שנות ה-70, שנות ה-80, הסכם אוסלו, שנות ה-90, עשור ראשון, בוא נראה, עשור השני, הנה, אופ, מפלגת אביגדור ליברמן, זה חדש, טל בני גנץ, אש. כל הכבוד, הגעת לערך היעד אחרי 5 צעדים. אחרי סמור ספרו לנו מה קרה, אז אני רושם אתמול, נבחר אתמול, בני גנץ, גנץ החליט ללכת לאחדות, לממשלת אחדות, אחדות עם הליכוד. לסיכום המשחק, אני רואה את המפה שלי, וואן, ינגצה, נילוס, הים התיכון, ישראל, בני גנץ. כל הכבוד, 5 צעדים ב3 דקות, את זה אתם עושים צילום מסך ושולחים לי,
וסיים משחק. זהו.